שלום לכם, צהריים טובים לכולם. רציתי לשתף אתכם משהו ממש ממש קטן ומשהו שיכול לעזור ולכל אחד. זה רעיון ממש ממש יפה, ובדיוק היום בבוקר אמרתי את זה וישבתי עם מישהו ודיברנו על זה. אני באמצע לקרוא ספר שזה נקרא איך להיות מנהיגים דרך שאלות, ובעצם הספר מלמד אותך איך לשאול את השאלות הנכונות, וזה משהו ממש בקטנה שאני רוצה להפנים ולהסביר לכם, שבעצם, בואו ניקח את זה ככה. אלברט איינשטיין, כולם מכירים, אלברט איינשטיין היה אחד הגאונים, הוא היה יושב מתוך שעה 59 דקות על השאלה ודקה אחת על התשובה. ובעצם אם בן אדם יודע לשאול את השאלה הנכונה והוא יודע את השאלה, הוא כבר יודע את התשובה. והסברתי לאותו בן אדם היום בבוקר, שבעצם תיקח לעצמך, תדמיין מוסכניק שמתקן אוטו, ומגיע לו אוטו, בעצם הוא לא יודע מה הבעיה. אבל הוא מחפש, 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 מוצא את הבעיה, עולה על הבעיה. ברגע שהוא עלה על הבעיה, יש לו את הפתרון, והוא מסדר את זה תוך דקה שתיים, כמה זמן לוקח לסדר בעיה. אלא אם כן זה בעיה גדולה. אבל אתם הבנתם את הרעיון. בן אדם שיש לו איזה משהו שמציק לו, משהו שמפריע לו, שישאל את השאלה הנכונה, מה מפריע לי פה, מה הבעיה פה, והוא כבר ידע את התשובה. תודה.